זאת לפחות לילדים, באמת. ואם יש לו 10? אז 10 מתנות. ואגב, מי מאבד 30,000 שקל? מי שעכשיו הוא סגר את העסק שלו, ויש לו עסק שמכניס מזומן בצ'ק. אז אתה מחזיק את התיק בתקות וחושב? הוא אמר, כן, אני עד לאוטו, אני עד פה. מתברר שמדובר בבן אדם שהוא עם עסקים, ויש לו את הכסף הזה. יש לו הרבה תיקים. כן, דיברנו את זה אתמול, ובאמת... מתנה ל-20 ילדים, בסדר? את רואה? לאן אנחנו רוצים? לאינדונזיה. אינדונזיה, נכון? אינדונזיה, המדינה... אופה, המדינה המוסלמית הגדולה בעולם, נכון? והנה ישראלים טובים שלנו נמצאים שם כדי להתווכח. נבחרת ישראל לנוער בדיבייט מייצגת אותנו שם באינדונזיה, ומי שנמצא על קו הסקייפ הוא יוני כהן עידוב, שלום. מאמן הנבחרת. בוקר טוב, אורלי, בוקר טוב, די. ראשית תגידי, זה נכון שיש לכם גם דיבייט עם כווית, או שזה שמועה... היה לנו דיבייט עם כווית, ניצחנו, אני שפטתי אתמול את נבחרת פקיסטן, לפני כן את נבחרת איחוד אמירויות ערב ואת קטר, בדיבייט אין חרמות. כולם נגד כולם, כולם חברים של כולם. וכולם מתווכחים עם כולם. מה התווכחתם עם הכוויתים? וואו, נדמה לי על האם לחייב עובדים להתאגד או להיות חברים באיגוד, משהו מאוד הסתדרותי כזה, נדמה לי שזה היה הנושא. בכווית יש הסתדרות חזקה. ספר לנו על הנבחרת הישראלית שלנו. הנבחרת הישראלית היא 5 תיכוניסטים, 3 בנים, 2 בנות, מפתח תקווה, רמת גן, לוד, ונדמה לי שזהו, פתח תקווה, רמת גן ולוד. הם היו רוצים להיות איתנו היום, אבל אחרי שהם הודחו מהתחרות אתמול, הם החליטו ללכת לבלות על החוף, ואמרו שאני לא ארוץ... מי הדיח אותם? מי העז לעשות זאת? המעצמה העולה של סין, שבשמינית הגמר... סינים האלה בכל מקום, כל מקום ידוע. Okay. ישראל סיימה את השלב המוקדם במקום שהיא מדורגת במקום ה-13 בעולם, שזה הישג יוצא מן הכלל, מעל מעצמות כמו קנדה או ניו זילנד או סקוטלנד. פגשנו את סין בשמינית הגמר, הלך פחות טוב משציפינו, נחזור בשנה הבאה. תגיד, זאת ממש אומנות, נכון? אומנות הוויכוח, אומנות הנאום. זו אומנות וזה מקצוע, וצריך גם רצוי להבדיל בין נאום לבין דיבייט, כי בנאום לא עונים לאף אחד ואין מי שיענה לך. וזה מאוד מאוד חשוב, כי זה אומר שבנאום את יכולה להגיד מה שאת רוצה, ואף אחד לא יעיר לך על הפגמים בנאום, אף אחד לא ישאל אותך שאלות. בדיבייט זה לא הולך ככה, את יכולה להגיד מה שאת רוצה, אבל אז יגידו לך, רגע, מה עם זה, ומה עם זה, ומה עם זה, ואז את צריכה לענות, ואת צריכה לענות לעניין. תגיד, מילה על אינדונזיה, מה אתה יכול לספר לנו על הארץ הענקית הזו? אני יכול לספר שאנחנו ראינו חלק מאוד קטן מהארץ הענקית הזאת, אנחנו מוקפים באנשי ביטחון. אבל האווירה פה מאוד חמה, מאוד ידידותית. נכון שאנחנו לא הולכים ברחובות וצועקים ישראל ישראל, אבל מקבלים אותנו מאוד בחום. אגב, אני הייתי עם הנבחרת לפני 7 שנים בקטר, אז אני כבר מכיר את החוויה הזו. כן, זה הפריבילגיה של דיבייטורים. ממה שאנחנו רואים פה, נפלא ומומלץ. נורא מתחשק לי להתווכח איתך, אבל נשמע את זה לפעם אחרת. בסדר, בכל זאת המאמן, אני אפסיד בשנייה. מאוד מוזמנת לנסות. תודה רבה. יוני כהן פה. תודה, תשמרו על עצמכם שם.